חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? כל פעם שאני יוצא מההרצאה אני נדהם כאילו כל פעם מחדש. אני שואל אנשים עם יד על הלב, כמה מתוך הקהל יש לו כרטיסי ביקור עליו? שלא. ותמיד פחות מ-30%, פחות מ-30% מצביעים ואומרים שיש להם. חברים, הדבר המסכן הזה שלהדפיס 1,000 ממנו עולה משהו כמו, אני לא יודע מה, 100-150 שקלים, לא יותר, זה נשק שלא משתמשים בו. כאילו שיווק מפה לאוזן אמור להיות אקטיבי ולא פסיבי. תהיו בטוחים שאם אתם תעשו לעצמכם איזשהו חוק שכל יום אני מחלק ל10 אנשים כרטיס ביקור שלי, ממש עוצר ברחוב ואומר, היי, קוראים לי אריה, נעים מאוד, אני יועץ עסקי במקצועי, אני מרוויח בעיקר מהתוצאות שאני מייצר ללקוחות שלי, אם אתה מכיר בעל עסק, זה הכרטיס ביקור שלי, אני אשמח אם תפנה אליי. תודה ושיהיה לך המשך יום טוב. תחשבו שאם אני מחלק 300 כרטיסים בחודש כאלה, אני לא אקבל עבודה? בוודאות. למה אנשים לא עושים שימוש בכרטיסי ביקור? חברים, תעשו לי טובה, תעשו פיילוט, חודש אחד, תחלקו כל יום ל10 אנשים שאתם לא מכירים, כרטיסי ביקור, ותראו מה קורה לעסק שלכם. שלכם המשך ערב מדהים, אוהב אתכם, ביי ביי.